חדשה לגמרי, ואלה ההישגים. מדליית ארד באליפות אירופה, ומדליית כסף במכשיר עלות באליפות העולם. לבנות לפחות הם בלילה נחות. אנחנו לפעמים גם בלילה לא נחות, מתקשרים אחת לשנייה ומדברים לפעמים עד 3 בבוקר. קוראים לי יובל פילו. אני קרינה ליכמן. קוראים לי עידה מיירין. תתי לוינה. קוראים לי לי שחוטוביץ'. קוראים לי אלונה קושבצקי, והחלום שלי שלי להגיע לאולימפיאדה.